על מערך הניטור הארצי. כאן יש לי שקופה. ואני רואה כאן הרבה מהאנשים כאן, חלק מהמופיע מנטרים, אז אני קצת לקצר, להעלות את כולם. ואני רוצה להתחיל ככה. מטרות העל של מנה, של המערך הארצי, זה לייצר תמונת מצב אמינה, עדכנית ונגישה על איכות האוויר במרכזי האוכלוסין ובאזורים הכפריים בישראל. זה המנדט שלנו למעשה, ולנו מאוד חשוב נושא של אמינות האוויר. בנוסף, אנחנו משמשים בסיס נתונים לאומי של איכות אוויר שמשמש אותנו צרכים של תכנון מדיניות, ארוכת טווח, לבחון את היישום של המדיניות שלנו, וכמובן באמצעות המדיניות הזאת לצמצם כמה שניתן את ההשפעות המזיקות על בריאות הציבור ועל הסביבה. באמצעות בסיס הנתונים הזה אנחנו קובעים את ערכי איכות האוויר. אם תרצו אני אוסיף על זה כמה מילים. ואנחנו מעריכים את ההשפעה של החשיפה של האוכלוסייה למזהמי האוויר. נאמר כאן בהרצאות בחלק הראשון של היום שתחנות הניטור נמצאות רחוק מהאוכלוסייה, אבל זה מה שמקובל בכל העולם. אנחנו לא יכולים למדוד תחת כל עץ רענן, ואנחנו עושים איזושהי פריסה שאני עוד מעט אסביר אותה מה עומד מאחוריה. תחנות הניטור למעשה משמשות החשיפה הסביבתית של מזהמי האוויר. נכון שיש לנו לכל אדם יש לו חשיפה אישית, שהיא פונקציה של החשיפה הסביבתית והחשיפה האינדור פולושן, איפה שהוא נמצא, כי לא כולנו נמצאים כל הזמן בחוץ, אבל זה מה שמקובל בעולם. בנוסף, בסיס הנתונים, כפי שפרופסור אורי דיין אמר קודם, משמשת כמובן למחקרים, ואנחנו משתדלים מאוד שמערך הניטור שלנו באמת ישמש, יהיו בו נתונים אמינים, טובים, זמינים לכולם, ואנחנו מאוד מקפידים על אתר האינטרנט שלנו, שגם אנחנו מתכננים לשדרג אותו, ומקפידים שכל הזמן הנתונים יהיו כמובן בזמן אמת, וכל אחד יוכל לראות. לא כולם כמובן מבינים את כל הנתונים, אבל חוקרים יכולים לעשות בזה שימוש, לא צריכים לפנות אלינו, ישירות יכולים להוריד את זה מאתר האינטרנט. אז זה בנושא של בסיס הנתונים. עכשיו אני יכולה לומר דבר נוסף בקשר לבסיס הנתונים. זה שאנחנו משתדלים, אנחנו מאוד מעוניינים שבסיס הנתונים גם יהיה בשפה הלועזית, באנגלית. אנחנו הצטרפנו בזמן האחרון לאיזשהו מחקר על האוזון עם נאס"א, ואני ביקשתי כאן מספר איגודי ערים רשות או מידע קצת על התחנות שלהם. חשוב לנו מאוד להיות בקשר גם עם העולם, ללמוד בהם, לדעת מה הריכוזים במקומות אחרים, איך הם מטפלים, ללמוד על כל מיני מודלים שעושים שימוש בנתונים האלה, וכל הדברים האלה על מנת לצמצם את איכות האוויר, את הזיהום כמובן. אני אתחיל כאן, זה משהו קצת היסטורי שלנו, הרקע להקמת מנה. מנה מלכתחילה זה היה השם של מערך הניטור של המשרד להגנת הסביבה. אנחנו הרחבנו את זה עכשיו למערך הארצי של ניטור אוויר. בזמנו דוח מבקר המדינה בשנת 1993 קבע שבישראל אין מערך ניטור ארצי, וזאת במספר מחסר מידע לגבי ערים מסוימות. מה שהיה בעבר זה היו תחנות ניטור רק סביב תחנות הכוח. והתחנות האלה הופעלו על ידי איגודי ערים, בחיפה, בשרון כרמל, באשדוד ואשקלון. תחנות היו גם לחברת חשמל, סביב רידינג בעיקר. ואז נכנס המשרד להגנת הסביבה והתחיל למדוד, רמת חובה כאן, והמשרד להגנת התחיל למדוד בערים שונות, באזור של גוש דן, בעיקר בזיהום אוויר ותחבורה, ומדידות בכל מיני ערים בפנים הארץ, מה שלא סביב תחנות הכוח. עם כינון של חוק אוויר נקי בשנת 2008, סעיף 7
מה שנקבע בחוק אוויר נקי זה שכל תחנות הניטור שהיו לפני חוק אוויר נקי מצטרפות אל המערך הארצי, וזה כל התחנות של איגודי ערים, ותחנות נוספות, אם אנחנו רוצים מרשויות מקומיות, אנחנו צריכים לטובת העניין הזה הסכמת שר הפנים. מה שעוד ניתן לנו סמכות בחוק אוויר נקי, זאת הסמכות לדרוש ממקור פליטה נייח הקמת תחנות ניטור. מקורות פליטה נייחים האלה זה מקורות פליטה שהם נמצאים בתוספת השלישית, אם אני לא טועה, השלישית והרביעית, ויש לנו סמכות גם לדרוש ממקורות פליטה שיש להם רישיון עסק. טרם הקמת מערך הניטור של המשרד להגנת הסביבה, ניתן היה להשיג שאם אין נתונים אז אין בעיה. בחיפה כל הזמן דיברו על זיהום אוויר לתעשייה, וברגע שהתחלנו לבדוק בתחבורה אז ראינו שזה לא עניין של רק תעשייה, יש גם בעיות של תחבורה. בגוש דן ראינו שיש זיהום אוויר מתחבורה, גם בירושלים, חריגות רבות של תחמוצות חנקן, לשמחתנו עם השנים זיהום האוויר הולך ופוחת, והיום אנחנו במצב הרבה יותר טוב. ראינו שיש לנו זיהום אוויר חוצה רשויות, התחלנו עם המדידות של האוזון, באזור ערד, תחנה שנקראת נגב מזרחי, בגוש עציון, באריאל, מודיעין, יש לנו תחנה גם ביהודה, בגוש עציון שם, ובכרמיאל. ברעננה אנחנו התחלנו למדוד וראינו גם חריגות במרכז האנוש. עכשיו, לפניכם כאן המפה של תחנות לניטור איכות אוויר, בישראל למעלה מ-140 תחנות ניטור. זה אחד מהמערכי ניטור, אני חושבת, הצפופים ביותר והגדולים ביותר שקיימים לשטח ארץ כזה. רוב תחנות הניטור נמצאות סביב מקורות הפליטה הגדולים. אם אנחנו נסתכל בצפון בחיפה, סביב אזור התעשייה, אזור שרון כרמל סביב תחנת הכוח, בגוש דן, אחד מהאוטספוטים שם, יש לנו באזור רמלה, סביב מפעל נשר ותחנת הכוח גזר שזו תחנה גדולה, אזור אשדוד ואשקלון וכל התפרוסת שמסביב, תחנות ניטור סביב אזור התעשייה של נאות חובב. בימים אלה מוקם מערך ניטור סביב המפעלים במישור רותם, הולך להיות שם מערך של 8 תחנות ניטור, תחנות ניטור סביב מפעלי ים המלח, בנמל אילת, נמל חיפה גם מקים בימים אלה תחנת ניטור. וזאת בגדול הפריסה. בנוסף, במשרד הגנת הסביבה בימים אלה יש 4 תחנות ניידות. התחנות האלה משמשות לניטור לפי איזושהי תוכנית במקומות שאין בהם ניטור, ובנוסף למקומות שיש בהם פניות ציבור אנחנו מציבים את התחנות. בנוסף כמובן יש לגופים המנטרים השונים, כמעט לכל גוף מנטר יש תחנת ניטור ניידת, כך שניתן לפנות ולקבל מענה בעניין. לאנשים שלא מכירים, ישנם שלושה סוגים של תחנות ניטור. תחנת ניטור כללית, זו תחנה שנמצאת באזור גבוה ופתוח. בתחנה הזאת נמדדים המזהמים הקריטריונים, גופרית וחמצנית, תחמוצות חנקן וחמצנית, אוזון, פחמן חד-חמצני. אנחנו בשנים האחרונות צמצמנו את היקף הפחמן החד-חמצני מאחר והבנו שבארץ אין בעיה של פחמן חד-חמצני. חלקיקים, יש לנו גם PM10 וגם PM2.5, כאשר היום המדיניות היא יותר לכיוון PM2.5, ויש לנו פרמטר מטאורולוגי בתחנות האלה. יש לנו תחנות ניטור תחבורתיות שנמצאות בסמוך לעובדי תנועה ראשיים. זאת התחנה ברעננה. בתחנות האלה אנחנו מודדים מזהמי אוויר שנפלטים מתחבורה, תחמוצות חנקן, פחמן חד-חמצני, PM2.5 ובנזן טורי סילב. בתחנת ניטור תעשייתית, כאן יש לנו תמונה של תחנה בפרדס חנה, שייכת לשרון כרמל. תחנה זו נמדדים
מריצים כיום מכשירים חדשים ומכשירים שירדו מזהמים שם וגם לא היו מנותרים בארץ, וכמובן פרמטרים מטאורולוגיים. באופן כללי איך עובדת מעבדת ניטור. תחנת ניטור נחשבת כמעבדה, מעבדה עצמאית, היא תחנה שעובדת באופן אוטומטי ללא יד אדם באופן פרטני בתוכה, אבל כמובן שסביבה יש כמובן צוות אנושי. התחנה הזאת היא בדרך כלל, יש לנו סעפת שיונקת את האוויר בחוץ לטובת הגזים, יש לנו סעפת שאוספת וגם מושכת את הנתונים לגבי החלקיקים. בתחנה עצמה יש לנו קיול אוטומטי של מכשירי הניטור, והתחנה עוברת כמובן בקרת איכות והבטחת איכות, אני מדבר על זה. עקרונות הפעולה של מכשירי המדידה, המכשירים פועלים בשיטות כימיות אנליטיות שונים, SO2 בשיטת פלורוסצנציה, נוקסי בשיטת חקלוסצנציה, אוזון בשיטה של בליית UV, CO בליית IR, חלקיקים קרינת בטא או תאום. לעתיד לבוא, במידה ומכשירי החלקיקים יקבלו אישור של תקינה בינלאומית, אנחנו נכניס שיטות נוספות. BTX עובד בשיטה של GC, ואנחנו כמובן עם הפנים לקליטת מכשירים חדשים. ראינו כאן בחוץ בתערוכה מכשיר של פורמלדהיד, ראינו מכשירים של מתכות. כמובן קודם כל אנחנו רוצים את האישורים, זה מאוד יפה ומאוד מפתה אפילו, אבל אנחנו רוצים כמובן לראות את האישורים, לקבל את כל התקינה הבינלאומית, לבחון אותם, לראות את כמה הם מתאימים וכו'. וזה אני מציעה כמובן לכל האנשים שמאוד התלהבו, כי אנחנו כבר קרה לנו שרכשנו מכשירים, והתוצאות לא היו מאמינות כל כך, אז כל דבר נחשוב טוב. כל המכשירים שלנו מאושרים על ידי הסוכנות האמריקאית להגנה על הסביבה. מכשיר ה-BTX מאושר יש לו אישור של ה-UN. המכשירים אינם מזיקים לבריאות האדם, וזה נושא מאוד חשוב, כי הרבה מאוד מהציבור מאוד נרתעים מתחנות הניטור, לא מאפשרים הקמת תחנות ניטור. הרבה פעמים רואים את התורן המטאורולוגי בתור אנטנה, ואנחנו נתקלנו בזה בהרבה מאוד מקומות, וגם מפחדים מקרינה ממכשירי הניטור. אז לטובת העניין הזה יש לי תמיד מכתב מרופא, ואם צריך אנחנו מציגים אותו, אבל יש חשש בציבור מכל מיני מתקנים שהם לא תמיד יודעים במה מדובר. אני רוצה לדבר קצת על הנושא של תחנות הניטור והנחיות הממונה ולדבר קצת על איזו. אנחנו כרגע נכנסנו לתהליך של איזו, המשרד להגנת הסביבה משמש כאן דוגמה למערך ניטור הראשון באירופה שמקבל איזו 17025, זה תקן אירופאי, ואנחנו דורשים את זה מכל הגופים המנטרים שנמצאים במערך הארצי. זה תהליך לא פשוט, אנחנו מובילים אותו, אנחנו כבר קיבלנו את האיזו גם לטובת טכנולוגיות של גזים וגם חלקיקים. כל הנהלים שלנו והוראות העבודה מפורסמות בהנחיות הממונה. כל המידע הזה שקוף לציבור, לגופים המנטרים, אנחנו תומכים בגופים המנטרים בכל מה שדרוש. תחנת ניטור זה לא דבר פשוט. אנשים חושבים, מקימים תחנת ניטור, שמים איזה פיל לבן וזה יעבוד מעצמו. קודם כל זה כרוך בהרבה מאוד תקציבים וכרוך בהרבה עבודה. אז לטובת העניין הזה אנחנו פרסמנו את ההנחיות הממונה, יצא גרסה ראשונה ובימים הקרובים אני מקווה שנגיע לפרסם גרסה שנייה. יש הנחיות מדויקות כיצד, מה צריכה לכלול תחנת ניטור ומה כל הנושא של הטיפול. זה כולל ממש בהיילייטס, מבנה תחנה, כולל כל הציוד ההיקפי שקשור אליה, זה נושא תשתיות, בטיחות, ביטחון, כל מה שקשור. מכשירי מדידה עם כל הספציפיקציות הנדרשות שמאושרים על ידי תקינה בינלאומית. תחנות הניטור נדרשות לתחזוקת תחנות. מי שמתחזק תחנות צריך להיות, שזה כולל כמובן טיולים תקופתיים, נדרש להיות גוף מוסמך לתקן איזו 17025 לקיול. תחנות הניטור עוברות בקרת נתונים תוך 72 שעות מחויבים לעבור בקרת נתונים.
כל הפעילות הזאת של גוף מנטר, גוף המנטר צריך להיות מוסמך לתקן, ISO 17025 לפחות. אני צריכה לומר כאן עוד משהו לגבי הטיולים התקופתיים. אנחנו דרשנו, מלבד העובדה שהתחנות תהיינה מתוחזקות על ידי גוף ל-ISO 17025, בקשה נוספת, והיא ש-25% מהמערך ניטור של כל גוף מנטר יעבור גם קיום חיצוני. סליחה. ואנחנו נשמח מאוד שיתווספו לזה גופים נוספים. כיום יש רק חברה אחת שעושה את זה, ואם תצטרפנה בעתיד לבוא חברות נוספות, זה יוריד לעבודה. והמשמעות של סך כל ההנחיות הממונה האלה היא לטובת דבר אחד, והיא עבודה אחידה של כל הגופים המנטרים בארץ לפי נהלי איכות והוראות עבודה ברורות, שבסוף ייצור לנו בסיס מידע אמין וטוב, שגם קביל בבית משפט. אז כאן יש לנו תמונה יפה על ה-ISO שאנחנו קיבלנו, והמידע הזה שחשוב לנו כמו אוויר לנשימה, כולם משתמשים בזה, למה הוא משמש? אנחנו באמצעות המידע הזה מפרסמים התראות לציבור במצבי זיהום אוויר גבוה, ושמענו כאן את כל הרופאים שמדברים על העניין הזה, עד כמה זה חשוב. אנחנו נותנים הנחיות לתלמידי מערכת החינוך. במערכת החינוך, אנחנו קובעים באמצעותם תקנים, על המדיניות דיברנו, זה כמובן מסייע בעקיפה נגד גורמים מעוולים. דרך אגב, העיצום הכספי לתחנה מרכזית בירושלים היה בזכות הניטור שלנו שם. אנחנו מפרסמים ומסתכלים על מגמות רב-שנתיות באמצעות המידע הזה, וכמובן הפרסום לציבור. הציבור זה קהל היעד שלנו, אנחנו למעשה משרתי הציבור, וחשוב לנו מאוד פנינו אל הציבור. עכשיו, חוץ מתחנות הניטור, תחנות הניטור מספקות תמונת מצב חלקית. ולטובת העניין הזה, אנחנו בשנים האחרונות התחלנו לערוך פעימות סביבתיות. בחוק אוויר נקי, בתוספת הראשונה, אנחנו מחויבים ל-28 חומרים, שלהם נקבעו ערכי איכות אוויר, ואנחנו מודדים את רוב החומרים האלה באמצעות פעימות סביבתיות. בישראל יש 14 אתרים שבהם נערכות הדגימות הסביבתיות. אנחנו מקווים שאם יהיו תקציבים נוספים אנחנו נוכל לעבוד את זה. וכמובן יש לנו תחנות ניטור ניידות. בנוסף, באזורים שבהם אין מידע אנחנו יכולים לעשות את זה כמובן באמצעות מערכת חיזוי של איכות אוויר, ואנחנו מפרסמים תחזית איכות אוויר פעמיים ביום באתר האינטרנט של המשרד. הקונספציה שאנחנו עובדים איתה היא לפי הדירקטיבה האירופאית. הדירקטיבה האירופאית נאמר שבאזור שבהם יש רמות סף גבוהות, מעל 80% מערך הסביבה, אנחנו עשו איזשהו תרגום משם, חובה לנטר באמצעות מדידות גבוהות, דהיינו תחנות ניטור. כמו כן ניתן להשתמש גם במודלים להערכה, בחיזוי איכות אוויר ומדידות נקודתיות, דהיינו דיגומים ותחנות ניטור. באזורים עם רמות סף בינוניות, בין 50 ל-80% מערך הסביבה, ניתן לעשות שילוב בין מדידות גבוהות באמצעות תחנות ניטור גבוהות, מודלים להערכה ומדידות נקודתיות, ואזורים עם רמות סף נמוכות, ניתן להיעזר כמובן במודלים ודגימות סביבתיות. בשורה הסופית, במקומות שבהם אנחנו חושבים או חושדים ב-hotspots, אנחנו מחויבים להציב תחנות ניטור גבוהות. עכשיו, מבחינת המצב הרצוי בישראל לפריסת תחנות הניטור, איזושהי רוויזיה שאנחנו חושבים עליה, אנחנו צריכים על מנת לייצר תמונת מצב שהיא תמונת מצב טובה. פריסת התחנות צריכה להיות לפי הקריטריונים הבאים: ייצוג של חבלי ארץ שונים, לפחות לכל חבל ארץ בה צריך להיות תחנת ניטור אחת. חסרות לנו תחנות ניטור
תעשייה, לפחות ההוטספוטס העיקריים, ובמידה אנחנו חושדים באזור תעשייה מסוים, אז אנחנו מציבים שם תחנה ניידת, במידה אנחנו רואים שהמצב צריך תחנה קבועה, אז אנחנו שמים אותה. אנחנו צריכים שיהיה לנו רקע הכוונה לקבל, להציב את זה במקום שהוא לא מושפע ממקורות מתוך הארץ, אלא ממקורות חוץ, ואנחנו שוקלים להציב תחנת ניטור באזור החוף, באזור הנקי באזור החוף, חושבים על אזור נהריה או משהו כזה. חושבים כמובן גם על רקע באזורים שונים בארץ, וזה כמובן הפונקציה של התקציב, וניטור של המערכת האקולוגית. אלה הם חבלי הארץ, חילקנו את ישראל ב-16 חבלי ארץ, אני לא אענה אותם בפרטים. לגבי הייצוג של האוכלוסייה, אז קבענו איזשהו מפתח, גם לקוח מהאירופאים, שבעיר גדולה מאוד, יותר מ-250,000 תושבים, נדרשות שתי תחנות כלליות ושתי תחנות תחבורתיות, כמובן לפי צפיפות אוכלוסייה, טופוגרפיה שטח ומקורות פליטה. בישראל יש 3 ערים כאלה, אני חושבת שאנחנו מעל ההיקף הניטור הזה. בעיר גדולה בין 150 ל-250 איש, כמובן זו פונקציה של מקורות הפליטה, נדרשת תחנת ניטור כללית אחת תחבורתית או שתי תחבורתיות. כמובן נכנס כאן שיקול הדעת בהתאם למקורות הפליטה. בעיר בינונית בין 80 ל-150 אלף איש נדרשת תחנת ניטור אחת. בעיר קטנה בינונית בין 20 ל-80 אלף איש, לפחות 50% מהערים האלה צריכה להיות תחנת ניטור. כנ"ל לגבי עיירות ויישובים כפריים, גם 50% מהערים האלה צריכים להיות תחת ניטור. לגבי זיהום אוויר ממקורות פליטה שונים, אז ניטור זיהום אוויר ראשוני, כניסת תחנות הניטור תהיה בהתאם לקריטריונים של תוצאות של מדידות איכות אוויר באזור המוצע בעבר או בהווה, וזה נלקח על ידי או מדידות של תקינות סביבתיות או תחנת ניטור ניידת, וכמובן שנלקח בחשבון אם זה מקור פליטה נייח, מריצים אחד המודלים שמאושר על ידי EPA, וזה עוזר בהצבת התחנה. זיהום ראשוני זה זיהום שנפלט ישירות ממקור הפליטה, זיהום שניוני זה זיהום כדוגמת האוזון, מזהם אוויר פוטוכימי, שהוא לא נפלט ישירות ממקור הפליטה, אלא עובר איזושהי ריאקציה פוטוכימית בדרכו. חשוב לנו שיהיה לנו את המעקב אחרי האוזון, שזה אחת מהבעיות בישראל, כך אני אציג קצת על קצה המזלג את תמונת המצב בארץ. חשוב לנו מאוד לעקוב כמובן אחרי החלקיקים, אנחנו בארץ שסמוכה למקורות טבעיים, ואנחנו שמענו את כל ההרצאות על נושא החלקיקים. אנחנו, בנושא החלקיקים אני רק יכולה לומר שאנחנו חושבים לעבוד את מערך הניטור, קודם כל באופן מחקרי כזה, את מדידות ה-PM1, אתמול היינו באיזושהי סיור מוחות עם מומחה מחו"ל, ואחת ההצעות שלו הייתה, אז מאחר ואצלנו החלק ניכר זה מקור טבעי, אז שננסה להתמקם דווקא בחומרים האנתרופוגנים, וה-PM1 הוא בעיקר אנתרופוגני, שננסה להתמקם שם, אבל כפי שצור אמר, אין תקנים וכולי, זה קצת בעייתי. אנחנו נתחיל במדידות, PM1 לעומת PM2.5, לעומת PM10, ונראה מה נעשה. וציון הרקע זה כפי שאמרתי, תחנה אחת בערבה תהיה או בנאות סמדה או בקטורל, זה המקומות שאנחנו חושבים, צריכים לראות כמובן את שיתוף הפעולה של הרשויות שם, ונהריה הוא עוד אחד מהיישובים שם בצפון. ניתור כמובן של המערכת האקולוגית, קרקע כרמל וכנראה תהיה חתימה. אני בדרך כלל כשאני באה ומרצה, מאחר ויש לי כל הזמן נתונים, אני אוהבת להציג את הנתונים העדכניים ביותר, אבל מאחר בדוח איכות אוויר לשנת 2014 עומד להתפרסם בימים הקרובים, ואני כרגע מנועה לפרסם את המידע לפני שאנחנו מקבלים את האישור עליו, אז אני אציג קצת מגמות
של השנים האחרונות, אין שינוי יותר מדי גדול. פריסה מרחבית של ריכוזי החלקיקים של PM2.5, אנחנו רואים שהריכוזים הגבוהים ביותר הם באזור הדרום. אנחנו יודעים גם שמקבלים ריכוזים גבוהים בסמוך לתחבורה. אנחנו גם יודעים שבאופן כללי אנחנו עומדים, הקו הירוק בכל המקומות זה ערך היעד. ערך היעד הוא ערך שנקבע משיקולים בריאותיים. ערך הסביבה זה ערך שנקבע בהתאם לישימות שלו בישראל. בישראל אנחנו אימצנו את התקן של הדירקטיבה האירופאית, דהיינו, כפי שאמרת על התקנים, זה 25 מיקרוגרם למטר קוב. אנחנו ברוב התחנות בישראל עומדים בערך הזה. כאן יש לנו את חיפה, את שרון כרמל, בגוש דן, בתחנות הכלליות אנחנו עומדים, באשדוד בשנים האחרונות אנחנו גם עומדים, אשקלון, בתחנות שנבחרו כן. תחנות תחבורתיות יש שנים שאנחנו עומדים, יש שנים שלא, אבל אנחנו מקווים שהמצב ילך להשתפר. זה לגבי PM2.5, PM10 אני לא מציגה כי זה יותר סופר טובה. אני רוצה לדבר על האוזון. האוזון זה מזהם שניוני, כפי שאמרתי, אנחנו מקבלים את הריכוזים הגבוהים של האוזון רחוק במקורות הפליטה, ואנחנו מקבלים אותו בדרך כלל בפנים הארץ, בשדרת ההר, באזור הגליל, באזור הנגב, באילת. גופרית דו-חמצנית הייתה בעבר המזהם העיקרי בישראל. היום אנחנו רואים גם מבחינת הריכוזים השנתיים וגם במרכיבים המרביים אין בעיה. גם בריכוזים השעתיים המרביים אנחנו רחוקים מהתקנים, אבל אנחנו רואים ריכוזים גבוהים יותר, כמובן סביב תחנות הכוח הפחמיות. וכפי שנאמר כאן על ידי פרופסור גרוטו, למרות שאנחנו עומדים בתקנים בערכי הסביבה, התוצאים הבריאותיים מתרחשים גם מתחת לערכי הסביבה, ואנחנו תמיד צריכים כל הזמן לשאוף לערכי היעד שהם הערכים הבריאותיים. יש עוד משהו? אני חושבת שבתחנות הכוח יכולים לתקן אותי, אנחנו בריכוזים מאוד נמוכים, גם בפחם, אני חושבת שאנחנו בריכוזים... לא דיברתי על פחם, דיברתי על מזוט. מזוט לתעשייה. מזוט לתעשייה, כן. אחוז אחד גופנית היום, זה מה שיש היום. זה מה שאנחנו לא. אחוז אחד גופנית, אין שום הסכמה לאחוז אחד גופנית. עד היום ניתן ערך של 1,700 מיקרוגרם שהתאים ל1% גופנית. אנחנו חושבים שזה הערך הזה לא נכון, ואנחנו הורדנו את הערך, אנחנו לא אומרים לך במה להשתמש, מצידי תשתמש במים מתוקים של עגל. אני לא אומר לך במה להשתמש, אני אומר לך שבערובה אתה לא יכול לעבוד את ה-850. אתה יכול לעשות את זה על ידי מזוט חצי, יש לך, אתה יכול לעשות את זה על ידי סולר, על ידי CNG, על ידי גפ"מ, על ידי בנזין, על ידי מה שאתה רוצה. אתה יכול רק להגיד מה שאתה אמרת עכשיו, אתה אומר שמזוט בישראל... בוא נגיד, כשאנחנו עושים את המודלים, אנחנו מוצאים שאפילו בעלות קיטור של 1 מגה, של מגה וחצי, אני עוברת אחרי הסביבה ליד עלות קיטור אם אני עובד על מזוט. זה מודלים שאנחנו עושים, כן. כמובן שאני לא יכול לאשר לך לפלוט משהו שעוברת אחרי הסביבה. אתה צודק במה שאתה אומר, אבל זה לא ישים. כי מה שאתה בא ואומר כרגע, עם פרמטר של 850 בגופרית, אתה בא ואומר שבמדינת ישראל, אלה שעובדים עם דברי קיטור לא יכולים לעבוד עם מזוט. וזה למעשה, אתה נתת פה לכמה מפעלים בארץ, אי יכולת לעמוד בייצור ובסביבות המפעל. אז בוא נאמר דבר כזה. מפעל אחד בישראל, מפעל אחד בכל מדינת ישראל בא אליי והוכיח לי שאין לו, הוא לא יכול להביא CNG ולא יכול להביא נתנו על גז, NG רגיל הוא לא יכול להביא למפעל שלו, בגלל שהמיקום שלו נמצא רחוק מכל רשת חלוקה, הוא לא יכול להביא CNG כי זה לא כלכלי לסופר גז, זה מפעל אחד מכל מפעלי ישראל. המחיר של היום של מזוט לעומת סולר שאתה מדבר זה 1:3. אתה מבין שזה פי 3. זאת אומרת, אם אתה היום צורך, נניח, 2,000 טון מזוט,
פי 3 על אז שוב פעם, אז אני אחזור, כנראה שלא הקשבת מה שאני אמרתי. אני אמרתי שכעיקרון רשת החלוקה של הגז הטבעי בתוספת SNG אמורה לתת מענה למקומות שאין כרגע רשת חלוקה למניעה. אנחנו מאפשרים דחייה של שנתיים. שנתיים אנחנו מאפשרים דחייה למי שיש רק חוזה עם חברת החלוקה. כן, תראה, נכון שיכול להיות שבסוף יהיה מפעל זה או אחר שהוא לא יכול לעמוד בכל הדברים. אז אני צריך לראות אם אנחנו יכולים לעשות בכלל הסדרה פרטנית מולו. למה לא עושים לאלה שמספקים את המזון ואומרים להם, הלכנו לאלה שמספקים... אתם תקבלו 0.5%. האחוז הוא לא תקני, ואז הבעיה נפתרת. כשאתה בא ואומר באחוז אחד, אתה לא יכול להגיע ל-850. אני מדבר איתך אחרי השוק, אני מודד את זמנם של כל האנשים האחרים שלא מתעניינים בבעיה הפרטית שלך, אני מזמין אותך לדבר איתי אחרי הרצאה. לא, בסדר. אוקיי. אם אנחנו מסתכלים על הריכוזי גופרית דו-חמצנית, אנחנו רואים שהמצב מתחת לערכי הסביבה, וערכי הסביבה החדשים אפילו, כנ"ל בכל האזורים. לגבי הריכוזים היממתיים, אנחנו רואים שגם אנחנו מתחת לערכי הסביבה, וגם ערכי הסביבה החדשים, ברוב המקרים. דרך אגב, כאן הצגתי את הערכים היממתיים המרביים, אני צריכה לומר שאנחנו מכירים מספר חריגות, לכן אין כאן איזושהי הפרה. וכן הלאה. אני רוצה לדבר בשני משפטים על הנושא של הנוקסים והNO2. לפי המפות האלה אנחנו רואים שעיקר הבעיה של נוקסים ו-NO2 זה במרכזי הערים, במטרופולינים הגדולים, בגוש דן ובירושלים. אנחנו רואים שמבחינת הנוקסים, בתחנות התחבורתיות ישנה מגמה יפה מאוד של ירידה, כנ"ל במספר החריגות. אם אנחנו נסתכל על החנפן הדו-חמצני, אנחנו רואים שאנחנו בירידה מסוימת, אבל עדיין אנחנו בחריגה לערך הסביבה החדש, ועל זה דובר כאן עם ה-NEC וכל הדברים הנוספים. כאן אני אסיים, ואני לא רוצה פשוט לעלות, יש לי גרפים פה חשובים מאוד.